טובה לא תצליח. אם נשים ובחורות תצליח, אז ודאי שתקלפי לא תצליח. מעדיף לי, מעדיף לי, זכר בכלל לא יטיף לי, אהבה פיננסים, מת לקחת צ'אנסים. מעדיף לי, מעדיף לי, זכר בכלל לא יטיף לי, אהבה פיננסים, מת לקחת צ'אנסים. ואולי עדיף לבחור אישה, לאהוב כל לילה עד הבוקר, אבל בחירת אישה זה פוקר, והמשחק הזה הפסד ביוקר. אבל בחירת אישה זה פוקר, והמשחק הזה הפסד ביוקר. מה עדיף לי, מה עדיף לי, זאת בכלל לא הטיף לי, אהבה הפיננסים, איך לקחת צ'אנסים. מעדיף לי, מעדיף לי, זאת בכלל לא יוטיף לי, אהבה הפיננסים, איך לקחת צ'אנסים. אם אחליט לבחור רק בקלפים והרוויח מונתק, אז נוצרת שוב הגברת בשינוי אדרת. יש אדרת אבל אין גברת, שוב הגברת בשינוי אדרת. יש אדרת אבל אין גברת. מה עדיף לי, מה עדיף לי, לי ברור מה עדיף לי, גם גברת גם פיננסים, לי לקחת צ'אנסים.